השלישית, השלישית לא הייתי עושה ככה. טוב, חלק, זה שאני ארוך את המצפון. אוי, לא פתחת. פתחתי. איך אנשים שופטים לך, כאילו, שולח להם הודעה? לא, הם מחפשים בי... חלק שזה ביוטיוב? אבל נסבר לי, מה זה התחלשתי? תותח! מי זה? הוא היה באק, לא? באק זה חייתי אבל מי אמר את זה? אני אה, כאילו לא יש באק כזה אתה יודע שזה רגע, אם כותבים ביוטיוב, מה צריך לעשות ביוטיוב שלי רואה לך? לא הבנתי את השם של הלייב. איך קוראים ללייב שלך? Rainbow Six Siege. באנגלית? אבל זה גם, אתה יכול לראות מהערוץ שלי. אני קוראים מהערוץ שלך. לא יודע, אני אבדוק. רוי בוי. מצאתי אותם. הבנתי שהם בנו. כמו היום. הנה, הנה. אני עכשיו בו את הלייב. איך קוראים לערוץ שלך? תרשום את השם. וואי, אני יכול לראות את הלייב ביוטיוב, איזה מגניב. קוראים לערוץ שלי רוי אורן. ואז אתה... לא, באנגלית. ואז אתה... מה זה? אתה רואה את ה... פרידמן, אתה יודע שאפשר לראות את הלייב שלי מהיוטיוב? איך? מה התמונה האחרונה? יש לי צופה. מה אתם עושים? אבל פרידמן, קניתי ולקרי. כי ראיתי. למה זה? מה, זה טוב, לא? כן. ראית קונה מי רואה קורא חבי. מה זה הבנת? על החברים, חרישה ללבן. לא, אני מזנזנים. לא לי חיים. לא לי חיים. איפה אני עכשיו? כן, אני זה בא בוא נראה אם אפשר לשמוע אתכם. מהלייב שלי, בוא נראה. רוי, מה התמונה של הערוץ שלך? התמונה שלי, תמונה שלי. רואים את הפרצוף שלי, כן. הלאה, הלאה, חברים. מה זה הרעש הזה? מה זה הרעש? של הלייב.
אורוי, זה לא רוצה אותך, רואי יורן עם רבע? אני חושב שזה רואי יורן עם רבע. אני לא יודעת כמעט של מישהו גדול כזה. עוד משהו מישהו מוזר. אז עזוב. סלימן, סלימן, תראה את הלייב שלי. מה נעשה כולנו רנק? זו, תראה את בן גן השיעה. סלימן, אתה בלייב? מה? אה, אני... לא בטוח, אני לא בגישה שלכם. סלימן, אתה בלייב? לא. למה לא? של מי? חזד, למה לא לקחתי? שלחתי לקחת ולקירי, נו, אחרי זה אני לקחת ולקירי פעם. אה, יש לי צופה. איזה מחפש? הייתה כל הגילי, נותן לי ברוך בעצם. עובד, כי משחק הבא כאילו שנעשה. חברים טוריסטנטים, אני צריך לעשות בערך 40 טוריסטנטים. מי עשיתי? לא, אני... כאילו, אני רוצה להנקר. בואו נעשה 2-2. כמה כסף יש לך, אדוני? נו, בבקשה, בואו נעשה קוסטום, נו. אז לא, לא, זה... אבל פרידמן לא מנקד כזה בארץ. סלימן, אני יותר טוב משלושתנו. לא, אבל לא... לא, לא, לא עושים קוסטום, אני לא רוצה קוסטום בארץ. ואני לא עושה קסטום עכשיו. למה אבל? וגם אני עושה גילטון. לא, אני בחד עד נמרון. מה אני קסטום עם נזמה? לא, אז לא, זה שתי שעות, אבל אני לא יודע. יש לי קסטומים. אנחנו שלוש. לא עכשיו, לא, באמת לא בא. שיש לי שמונה בפרטים. אוף, בא לי כבר לקבל את הפיפה, נו. אני לא כבר, נו, סלימן, אנחנו מקבלים את הפיפה ביום שני ב-12 בלילה. שלישי ב-12 בלילה. שני, אחי. שלישי, טוב, בוא נתערב. שני, כאילו 12 בלילה זה כאילו כבר שלישי. כן, נו. וכאילו ב... כאילו זה... אתם נכנסים איתי או שאתם בוכים? בוכים. חדה, אתה גם רוצה? מה, עם מי? טוריסטן בטבעי מימן ועם רואים. לא, לא, אני יש לי בארץ. חדה, לא, אני לא רוצה מימן. מה אני? תגיד. גם אני? איך ש... אני עושה טוריסטן, אני עושה... נגיד אני קונה שחקן ב-25 שלי. מה הוא עושה? תגידו אותו. אז אני עושה איזה 4 קשואלים
ואז אני מתחיל את האורסט, אם כולם נוסעים. גדול, ילד. אני רואה אותו בלייב עכשיו, רומו. לא דרך זה רומו. דקה, יש בוסים? לא, נגמר האיבנט. אז רואי, תביא לנו, רואי, תביא לנו. טוב. יאללה, עושה לנו. יש. רואי, שיש את הלמוד. יאללה, תעשו את זה מהר, אבל אם אתם משהו עושים את זה. דקה, איך יכול לזה משהו כתוב? זה עכשיו ייקח איזה שעה... סימן, כמה כסף יש לך? רגע, יש לי 3,000. כמה נגיע היום אני נעשה כל... אני אגיד 12... אני אחד אפילו... לא, נראה לך עד 12 נעשה. נעשה עד 10:30 בערך. לא, בוא נעשה עד 11. כן, כן, בערך. רגע, כמה כסף יקבל? הוא תלוי. נעה למשחק בערך. ואני... מה אתה מתחיל אותם? אתה יודע כמה זה? אני מקבל 200. אתה צריך שעה וחצי וכל דקה אתה מוסיג מהשקל. השיר. אני מקבל 200 גם שאני מפסיד וגם שאני נוצח. עושה דקה וחצי. כי עד שבוחרים שחקנים ועושים רצח. רגע, אני לא יודע איך לשנות בבדרות, אז תעזבי לי שנייה. כי אין לי כוח, אין לי כוח עכשיו לצאת ושפרים אני אזמין. אז תגידו לי איך משנים. מה? פרימן, איך משנים? דקה וחצי. רגע. דקה וחצי כפול. רגע, יש לי פה טרוריסטנט. עשה כפול 40. אבל רגע, לא, יש לי פה... 52, אז... דקה. 52, סתם. אבל רגע, כתוב לי פה... Game on, Prefers, טרוריסטנט, ואז יש לי טרוריסטנט קלאסיק, אקסטרה, אסג' דקה וחצי כפול כפול 60 עשיתי אקסטרה, אקסטרה, אוסטג' תעשה 100 כפול 40 אבל לא הבנתי, רגע אני עושה מה רגע שנייה אני עושה לא צריך לעשות מחשבון בשביל זה רגע אני עושה 4,000 טוב, לא יודע, לא יודע, תזמין. כי אתה מרוויח 100 וקצת. רגע, עשיתי בפרידמן. פרידמן. מה זה 100 וקצת? לא. אבל איך הגעת ל-40, פרידמן? איזה... כל אחד עושים 40. לא הזמנת אותי. כן, בערך. הזמנתי את כולם. לא הזמנת אותי. כן הזמנתי אותך. זה לא מראה לי. לא הזמנת. דקה, עשיתי כבר. אנחנו כולם בזה, חכה, אני אזמין את הפרידמן. אני מזמין, בוא נכנס, אני נכנס לפרידמן. איך אני אומר כבר נכנס לפרידמן, אז כולם נכנסים. אמרתי לפניך. טוב. יאללה, שחק. הכל למען פרימן. יש לי 20,700. בדיוק. פרימן, אני לוקח מונטג'. אני לוקח חאקים. סתם, לא, אני לוקח ג'קל. אחד עבדי טוס מפה, אני לוקח ג'קל. מה עכשיו 40 טרוריסטים? איזה רושם. מה יש לך לעשות? לא, מימרן, תן לי את הסלג' מימרן, אפשר את הסלג'? יש לך עכשיו איזה... קח את הפיתאו תניתי? אתם תעשו את העבודה ואני אעשה סלג' תניתי ביום רביעי בערך ב-5 בצהריים פרוסט ועכשיו אני... זה לא כי אני חרשן, אני צריך בדיוק... איך אני שונא טרוריסטן כשמתחילים? אז יש בהתחלה תמיד לאגים. לא,
הכי כיף לקחת וויץ' ולהתחיל להרוג את זה. מי רוצה עכשיו שתקן פריטי? לא אני. איפה הם? איפה הם זה? בואי נצא ב... אמרו, איך אתה מת כזה מהר? טוב, אני יוצא את הברודקאסט. לעצור? טוב, אלא, אני יוצא. אני עוצר את הברודקאסט.